למה אני מתגעגעת? למה שהיה. היום, כשאני מסתכלת על הנכדים שלי או על הנינים שלי, כמה הורים שלי היו שמחים אם היו זוכים. כאילו, החיים נחתכו לא בזמן, באמת לא בזמן, כי הייתי בת 11, אמא הייתה בת 45, ואבא היה בן 45. זה מציאות? זה לא מציאותי. ועכשיו אני במצב כזה, בזמן האחרון, שהגעגועים שלי להורים זה כאילו איבדתי אותם אתמול. זה הסיפור שאני מתגעגעת להורים שלי. אני מתגעגעת לחיבוק של אבא ואמא. עד היום. הייתה עקרת בית. אבא היה סוחר. אני זוכרת אותו כובען, ואני זוכרת אותו מוכר לבני נשים, ואני זוכרת אותו מוכר בדים. זה מה שהוא עשה. הוא היה סוחר, והיה מביא הביתה פרנסה. אבא אהב מאוד לפנק את אמא. אבא שלי הביא מפריז לאמא שלי כותנות לילה וחלוקים ממשי. בשמחה, וכך הוא היה מחבק אותה שהיה חוזר הביתה. זו הייתה אהבה גדולה מאוד בין אבא ואמא. אני נולדתי ב-1931 בשם פייגי קירשנפיש. החלפתי את השם הפרטי שלי כעבור זמן מה. קודם מפייגי הפכתי להיות פרננד, כי היו לי בעיות בבית הספר, ובחרתי שם חדש, זה השם שבחרתי. ואחרי כן, אני לא זוכרת באיזה שלב, הפכתי להיות ציפורה. ונולדתי 10 שנים אחרי הנישואין, ואחריי נולדו עוד 3 ילדים. לאבא קראו יעקב יצחק, ולאמא קראו חיה. אבא נולד בוורשה, משפחה עם הרבה ילדים. היו הרבה חסידויות אצלם, אבל החסידות של אבא זה היה חסידות קוז'ניץ. אמא הייתה מרזין, וידוע שברזין היה הרזין הרבה, שכאילו הם השתייכו אל החסידות הזאת. אני, כשהכרתי את ההורים שלי, הם לא היו כבר חסידים של שום כלום, שהם רצו להתמזג עם משהו חדש שנקרא צרפת.
הקהילה הוותיקה בבלפור לא קיבלה את היהדות שבאה מפולין. הם לא יכלו לסבול שמדברים יידיש. הם לא יכלו לסבול איך הם התלבשו, איך הם התנהגו. הם לא רצו שום קשר עם היהודים הפולנים. ואנחנו, הפולנים, לא הלכו להתפלל שם. פה ברחוב הזה, ג'נרל רוסל בהמשך, היה שטיבל. שם התפללו היהודים דוברי יידיש. אבא היה מתפלל בשטיבל. הוא לא היה בעל תפילה, הוא לא היה בעל קורא, הוא התפלל, הוא בא להתפלל, ואני חושבת שמה שהיה מאוד חשוב לכל הבאים שם זה להיות ביחד. הביחד שמחזק את הקהילה היהודית הזאת. היו שתי קהילות בהחלט מופרדות. אם לתאר את הבית שלנו פה, ברוי ג'נרל רוסל, בית מתוקתק, נקי, ילדים נקיים, רחוצים, מסורקים וכו'. והיה בית, בית טוב. היה טוב בבית. איפה שיחקנו? בכניסה של הבית. שם שיחקנו קלאס. פה בכיכר, אף פעם לא. אמא אמרה, ילדים יהודים לא משחקים ברחוב. זה לא חינוכי. אמא הייתה דאגנית, אבא לא היה דאגן. הוא חי חיים. אבא שלי ספורטאי, אבא שלי צוחק, אבא אוהב לשיר. הוא אהב מאוד אופרות. ואני הלכתי עם אבא שלי לבחור תקליטים. הטנגו הראשון שלי זה עם אבא שלי בבית. אמא שלי שרה ביידיש. כל השירים הכי עצובים בעולם, אמא שלי שרה אותם לי. אבל ידעתי גם קצת שירים בצרפתית, שלא יכולתי לשיר אותם בבית, כי אמא שלי לא אהבה לשמוע אותם. אז הייתי שרה אותם בחוץ, והייתי שרה על זה עם חברות. 1, 2, 3, nous irons au bois. 4, 5, 6, cueillir des cerises. 7, 8, 9, dans mon panier 9. ביתי, חברת ילדות, אנחנו גרנו לא רחוק אחת מהשנייה. ואני סיפרתי, אמרתי שאנחנו ילדים יהודים לא שיחקנו ברחוב. לא. שיחקנו בבית. מתחת לשולחן. מתחת לשולחן, ולא לשחק ברחוב. ויש לנו הרבה זיכרונות של אותם הימים, כי היינו ממש ילדות מאושרות. אני הייתי קונה קרואסן כל בוקר, שתיים אפילו. ובהתחלה שהלכתי לבית ספר, לא ידעתי צרפתית. אני לקחתי חברות מהכיתה מסביבי ונתתי להם. וככה עשיתי לי חברות. אני כשראיתי שהיא קונה קרואסנים, וקונה, לוקחת קרואסנים, אומרת תודה רבה והולכת. אמרתי, מה אני לא? אז אני גם אני לקחתי קרואסנים. והלכנו, וכך עשיתי את זה הרבה ימים, עד שיום אחד באתי הביתה, אמא אמרה, רגע אחת, מה קרה פה? מה הסיפור עם הקרואסנים? היא קיבלה הודעה שהבת שלך לא שילמה, והיא לא ידעה בכלל שאני לקחתי. סיפור. בזה נגמר סיפור הקרואסנים. אני זוכרת אנטישמיות בבית הספר. אני לא זוכרת ברחוב ולא בחנות בשום מקום, אבל זה אני זוכרת מכיוון שכשאתה תלמיד בכיתה א',
והמורה קוראת את שמות התלמידים, וכשהיא מגיעה אליי, היא מתחילה לגמגם את השם הזה ולצחוק, וכל הכיתה צוחקת איתה, וכל יום זה חוזר אותו דבר. אז איך לקרוא לזה? אז באתי הביתה לאמא שלי, ואמרתי לה, אני לא הולכת יותר לבית ספר. אז היא שאלה, למה? סיפרתי לה. אני אמרה, אין דבר כזה. את חייבת ללכת לבית ספר, ואת חייבת להיות התלמידה הכי טובה. זה כבר אבא היה אומר גם ככה. אז מה את רוצה? אמרתי, אבל אני לא יכולה לחזור עם השם הזה לבית ספר, זה לא ילך. אז היא אמרה, שם משפחה את לא מחליפה, אין מצב. אבל השם פייגה, אני מרשה לך להחליף את השם, בתנאי שהאות הראשונה תהיה F, כמו השם של אמא. ואז אני אמרתי, בסדר, פרנון. וכל פעם שקיבלתי עונש, אני ידעתי שהעונש זה בעיקר בגלל שאני יהודיה. תראי, לחבוש כובע של חמור עם אוזני חמור, ולשים על החזה לוח וכתוב בצרפתית, Je suis un âne, אני חמור, ולהסתובב בהפסקה מסביב שכולם יראו, לא יכולתי לקרוא לזה אחרת. כשהגרמנים ב-1940 נכנסו לצרפת, הם המשיכו את הדרך דרומה יותר והתקרבו לאזור הזה איפה שאנחנו גרנו, האזור שהפך להיות לאזור כבוש. ואימא שלי אמרה לאבא, יש שמועות שקוטפים את הגברים כמו פרחים ולכן אתה צריך לעזוב את הבית. היא החליטה, בלי לשאול אותו אם הוא מסכים או לא מסכים, הכינה לו מזוודה ליד הדלת הזאת ונתנה לו, אני זוכרת, כסף, כאילו, קח עוד את זה איתך ולך. יום אחד ב-1940, כשאני הלכתי למכולת לקנות לאמא מצרכים, ואצלה אפשר היה לשמוע את ה... כמו שאומרים ביידיש, די לצטן אייס, החדשות האחרונות. נכנסתי למכולת, והיא אמרה לי, שדעת מה? תדעי לך, הם, הגרמנים, מגיעים היום לבלפור. ואני רצתי הביתה, אני זוכרת את זה כמו טיל. ואמרתי לאמא, הם באים לבלפור, אני הולכת לראות אותם. ואני זוכרת את עצמי מהבית, רצה לשם, וראיתי מחזה מזעזע. כי מה ראיתי? ראיתי מאות חיילים עם נשק, מסעויות, אופנועים, אופנועים עם סירות, ובכלל משהו נוראי. ואני הסתכלתי עליהם, ופתאום נתקפתי בפחד. ורצתי הביתה, ואני זוכרת שבריצה החלטתי שאני רצה בזיגזג. במחשבה שאם מישהו ירצה לראות בי, הוא לא יכול, כי אני רץ ככה. מאיפה המצאתי את הסיפור? אני לא יודעת. אולי קראתי את זה באחד הספרים, כנראה. ובאתי הביתה, ואמרתי לאמא, ils sont là, הם פה. וסגרנו את הדלת.
זה לא ארך הרבה זמן. ויום אחד, בערב, אני ישבתי עם אמא ליד השולחן, ודפקו בדלת. ואז נכנס קצין גרמני. היינו בשוק. אז הוא הסתכל על אמא והוא הסתכל עלינו, והוא אמר לאמא, את לא מפחדת? משהו כזה, היא לא ענתה. ועשה עוד פעם סיבוב מסביב לשולחן, והלך אל הדלת. כשהגיע לדלת, הוא הסתובב, כמו בסרטי מתח, הוא אמר, מחר אני אבוא שוב לבקר אתכם. וסגר את הדלת. אני זוכרת, אחרי שהוא סגר את הדלת, אם אני יכולה להגיד שהיה לי לחץ על הלב, אני חושבת שכן. זה אי אפשר לתאר מה הוא השאיר אחריו. הוא ריסק אותנו. אנחנו כל היום ישבנו במתח וחיכינו שהוא יבוא שוב. זה אני זוכרת, והוא לא בא. אבל הוא עשה את העבודה טובה מאוד. איך זה יכול להיות שהוא נכנס בדיוק אלינו, אל משפחה יהודית? למה? במקרה? מה, עמדנו במרפסת, אמרנו לו, בוא? לא, הוא בא, הוא ידע בדיוק למי הוא בא. זה שיתוף הפעולה המלא של הצרפתים עם הגרמנים. איך חיינו אחרי זה? אני לא יודעת. אבל חיינו לא טוב. עכשיו, מה קרה אחרי הסיפור, אחרי הביקור של הקצין הגרמני שהיה אצלנו בבית וכו'? היינו סגורים בבית. אני תמיד אומרת, זה מין גטו משפחתי כזה, כי לא יצאנו. לאן? למה? אל מי? היינו באמת סגורים, ארבעה ילדים עם אמא. אין לי מושג כמה זמן אבא נעדר מהבית, אבל הוא נעדר הרבה חודשים. ואכן, הגיע היום שהייתה שוב דפיקה בדלת. אמא עשתה לי סימן על הפה, לא להגיב. והיו שוב דפיקות, ושוב, ואז אבא אמר, יחבנדו, אני פה. אז נפתחה הדלת. חיבוקים, נשיקות, בכי, שמחה, טירוף. אבא חזר הביתה, שיא השיאים, לא יכול להיות משהו יותר טוב. ואבא אומר לאמא, אני שומעת אותו, אומר לה, אנחנו פה לא נשארים. אנחנו עוברים לאזור החופשי. עוברים לאזור החופשי, צריך מבריח גבול. אבא הוא זה שמנהל את כל העניינים. הוא מוצא מבריח גבול. יש תאריך. מתכוננים. מה מתכוננים? משפחה עם ארבעה ילדים שצריכים לצאת מהבית כמו גנבים. וללכת למקום לא ידוע, בשביל להגיע למקום ההוא, שנקרא האזור החופשי. טוב, אז אנחנו מחכים, אבל הוא לא מגיע. זה אומר שהמבריח הזה קיבל הרבה כסף, וזה מספיק. אבל אבא שלי, אופטימיסט גדול, הוא לא מוותר. הוא אומר, יאללה, אנחנו נעשה ניסיון עוד פעם. חוזרים עוד פעם על אותו הסיפור. מבריח אחר, אורזים אותו דבר. ומי לא בא? הוא לא בא. ואבא אומר, פה, בדירה הזאת, אנחנו לא נשארים. אנחנו עוברים לעיר החדשה. המלחמה שהייתה בעורף, נשבה עלינו בעורף, כן השפיעה על ההורים, אבל לא על הילדים. אנחנו לא ידענו שום דבר בעצם.
אבא בבית, אמא בבית, יש אוכל על השולחן, צוחקים, שרים, הולכים לבית ספר, חוזרים לבית ספר. אנחנו בתור ילדים, מה אנחנו מבינים בעצם? דירה חדשה, מורה לפסנתר. אז החיים היו טובים. למי שהיו חיים לא טובים ודאגנים, זה אבא ואמא. הם באמת דאגו על אמת. והיו כל מיני גזירות, שלא דיברתי על הגזירות שהיו ליהודים כבר. זאת אומרת, איסור להשתמש בכלי תרבורה, איסור ללכת לקולנוע, איסור ללכת לתיאטרון, לקנות אוכל רק בין 3-4. עכשיו, מתי זה התחיל ככה להרער אותנו? אני חושבת שהערעור הגדול ביותר זה היה הגלויות שאבא קיבל. אבא קיבל ב-1941 שתי גלויות מגטו ורשה, מההורים שלו, מאבא ומאח. למרות שאבא עזב את פולין והלך, בחר לחיות חיים אחרים בצרפת, הוא השאיר אחריו משפחה שלמה. את אביו ואת אמו, את האחים, את אחותו, בני משפחותם. תוכן הגלויות היה בסך הכל, במשפט אחד, אתה מנוול. אתה לא בן אדם. אתה בושה למשפחה. איך אתה יכול להתנהג ככה? יש לך הורים, ולא אכפת לך שאין להם מה לאכול ואין להם מה ללבוש. זה התוכן של המכתבים. ואבא קרא אותם, זה הכל היה בפולנית. ואז הוא אסף את כולנו ליד השולחן, והחזיק את האח הקטן בזרועותיו, ואמר, אני זוכר את המילה הראשונה שהוא אמר, קינדלך, שזה אומר ילדים, יש לי משהו להגיד לכם, הוא בכה. אז זה היה השוק הגדול שלנו, זה שראינו פתאום אבא בוכה. אף פעם לא ראינו את אבא שלנו בוכה. ואז הוא אמר, כשהמלחמה תיגמר, אנחנו ניסע לוורשה, אני אקח את אבא ואמא, ואנחנו ניסע לארץ ישראל. זה המשפט הציוני הראשון, היחיד, ששמעתי אצלנו בבית. הוא לא אמר, ניסה לקנדה, לאמריקה, לא. אנחנו ניסה לארץ ישראל. אני, המשפט הזה, אני יודעת אישית שזה המשפט הכי חזק ששמעתי בבית. זה היה עוד אחרון, סימן אחרון חיים של סבא וסבתא וכל המשפחה. כי בעצם כולם נספו. אז אנחנו ב-1942, זה כבר לא 1941. בינתיים קיבלנו את הגזירה של קבלת הטלאי, ואני זוכרת שהלכנו לעירייה לקבל, כל אחד קיבל שני טלאים כאלה. זה היה ברור שזה הוראה וצריך למלא אותה. וזה בא מהמשטרה, אל תשכחו שההוראות לא באו מהשלטון הגרמני. זה הכל בא ידידינו הטובים הצרפתים, מהמשטרה הצרפתית.
יום אחד אמא שלי אמרה שבבית הסמוך יש שתי נשים מחיל הישע שקיבלו אליהן שתי ילדות יהודיות. והיא שלחה אותי אליהם לברר מה יש שם. זאת אומרת, אני הפכתי להיות הדיילת של אמא לשתי הנשים מחיל הישע עם שתי הילדות. אז שבאתי שם פעם ראשונה, מה ראיתי? ראיתי את קפיטן בומגרטנר שראיתי לראשונה, ואת קפיטן ריום, שתיהן, וראיתי שתי תינוקות. מריאנה הייתה בת 3 או 4, משהו כזה, וז'יזל, שלא ידעו עדיין את שמה וקראנו לה ז'יז'י, סתם הייתה בהריסה. עכשיו, הנשים מחיל הישע, הן היו עניות מרודות. אני הייתי באה עם סל ומביאה להם אוכל הביתה. הייתי מביאה להם הביתה. מה הבאתי? כנראה מה שהיה בבית, מה שהיה לנו, מזה אמא נתנה, והייתי מביאה להם. וככה נוצר החיבור, כיוון שההורים שלי הבינו שאם יקרה משהו לנו, לילדים, יש כתובת. בקצה הפארק, ב-14 ליולי 1942, אנחנו ערכנו ביקור אצל חברים. מה שהיה שם, הייתה שיחה מאוד כבדה בין ההורים שלי וזוג החברים, ואני השתתפתי בשיחה. והמשפט החוזר היה, זה לא סימן טוב, זה יותר מדי שקט. ואחר כך נפרדנו מהם והלכנו הביתה. ככה אנחנו הולכים הביתה, וככה אנחנו עולים לדירה. ובהמשך הולכים לישון. ואני זוכרת היטב את התמונה שאימא נשכבה ליד האח הקטן, ליד יוסף. ואבא אמר לה, קומי. את לא רואה שהוא עייף, הוא רוצה לישון. והיא ביידיש ככה כאילו מתחננת לאבא ואומרת, לא חביס אלה, עוד קצת. והיא קמה מהמיטה והלכה לחדר. ודפיקה בדלת. ואבא פותח את הדלת ונכנסת הכובסת הפולניה שגרה ברובע הישן. ככה, אני זוכרת אותה נמוכה, ידיים פורסות, וצועקת לאמא בפולנית, פניה גרשן פיש, אני זוכרת אתמול, את ברשימה, ראיתי אותה, באים לעצור אותך. למילים שלה. עושה אחורה פנה והולכת. אמא שלי פונה לאבא ואומרת, אתה שמעת? תסתלק מהבית. לפעמים אני חושבת, כן, היא הייתה חכמה מאוד, היא רצתה לפחות, אם לוקחים אותה, שאבא יישאר בחיים של הילדים. והיא מגרשת אותו. והוא הולך. ואז היא נשכב במיטה, היא קוראת לי לידה. חשבתי לידה, שאימא שלך אומרת, אני הולכת. ואני ביידיש, אני אומרת, למה משיניים? את הבת הנשואין הזו שיש לי פה, זה שלה. זה אימא שלי. מורידה ונותנת לי. העבירה את השלטון. ממלאת מקום בת 11, עם הוראות. אבא אוהב שהחולצות שלו תהיינה לבנות ומגועצות. ואל תשכחי מפה לבנה על השולחן מדליק נרות. ודופקים בדלת. ונכנסים שני שוטרים, צרפתים, כן. נכנסים לחדר שינה, אמא שלי שוכבת במיטה ואני יושבת לידה. ואחד מהם מחזיק מה שנקרא מנדט דארה, זאת אומרת צו מעצר. והשמה
הראשונה היא שהיא עוד לא מלאו לה 45. וזה יולי 42, ולאמא יש יום מולדת 45 באוקטובר. ואני מושכת את השרוול של השוטר. ואני אומרת לו, ולאמא שלי יש עוד מעט יום הולדת. אז הוא אומר, נחזיר לך אותה. אז הם יוצאים מהחדר, אבל עם כל ההוראות, נלחים בגדים, ואורחים לשלושה ימים, יוצאים, ואמא קמה להתלבש. אבא בא, איפה הוא היה? למעלה, ועל יד גג שם למעלה. הוא אומר לי, אמא, מה את עושה? מה את תחזירי למיטה? אני הולך במקומך. השוטרים שומעים, אז אחת השוטרים אומר לאבא, אתה לא הולך, היא הולכת. אבא כאילו לא אמרו לו כלום, הוא מאיר את האחים, אומר, כולם להתלבש, היידי, כולנו הולכים. השוטר אומר, לא, רק היא. וזה באמת כך היה. רק היא הייתה צריכה להיפרד מכולם. איך אמא נפרדת מהילדים שלה? אמא שלי, אמא אחי, אמא יידיש של ממש יכולה היה להיות. איך אנחנו, הילדים, עומדים מול אמא ושני שוטרים לא עושים כלום. לא צועקים ולא צורחים ולא מכים ולא... כלום! משותקים. כולנו. עזבה את הבית, הלכה. אל תשאלו מה שהיה בבית אחרי זה. אבא שלי איבד את הראש, ובלעדיה הוא לא יכול לחיות, אבא שלי. כעבור יום, אבא אמר לי, אמא נמצאת בתחנת המשטרה, תלכי לראות אותה. הלכתי. אז פגשתי כאילו אמא. קודם כל, לא בכיתי. וגם היא לא בכתה. והעיניים שלה היו רק במצב אחד. העיניים לא זזו, זה עיניים של מת. אין תנועה. אמא שלי לא הניעה את העיניים. אני כל כך נבהלתי. וראיתי את כל האנשים מסביב, שהכרתי את כל האנשים, אמהות שיוציאו אותם מהבית. אמהות, חבר'ה, אמהות. שהשאירו את הילדים בבית, לקחו אותם מהבית. זוכרת שברחתי הביתה. זה הכל היה לא שפוי, כי למחרת באתי עוד פעם לראות אותה. וראיתי בדיוק אותו דבר. למה אני לא חיבקתי את אמא שלי? לא יודעת. עד היום, וכנראה אני לא יודע. למה היא לא חיבקה אותי? אמא שלי. חזרתי הביתה. אחר כך נודע שכבר הם לקחו אותה משם. אין כבר מה לחפש. ומאז לא ראיתי יותר את אמא. זאת תמונה שצולמה לפני 14 ביולי 1942. בסטודיו שחמש דקות הליכה ברגל מפה, אני זוכרת שכולנו התלבשנו מאוד מאוד יפה כדי שהתמונה תהיה מאוד מרשימה, וזה אלה התוצאות. אמא שלי כבר לא ראתה את התמונה כי כבר עצרו אותה וכבר לא הייתה. אנחנו קיבלנו את זה אחרי שאמא נעלמה. כמה ימים אחרי שאמא נלקחה, ביולי, סוף שנת הלימודים, התחלת חופשה, אבא אומר לי, לכי לבית ספר, לכי למסיבת סיום, ואני הלכתי. והמנהלת קראה לי אליה, הייתה מנהלת מאוד מאוד נחמדה. והיא אמרה לי, שמעתי מה שקרה אצלכם, ואני מבקשת שתלכי הביתה ותביאי לי את אבא שלך, אני רוצה לדבר איתו. אז הלכתי הביתה והבאתי את אבא והתיישבנו אצל המנהלת. המנהלת אמרה לו ככה,
תראה, אני יודעת מה שקרה. אתה לא יכול להישאר יותר פה בבלפור. אתה בסכנה. אם לקחו את אשתך, ייקחו גם אותך. ולכן יש לי הצעה. יש לי חברה מאוד טובה, 80 קילומטר מפה, בזנסון, שהיא מנהלת בית ספר ליסי פסטר, עם פנימיה, החל מכיתה א' עד ליוד ב'. אני יכולה לומר לך עכשיו, במלוא האחריות, שהן תהיינה בידיים טובות, וכשתגמור לסדר את כל העניינים שאתה צריך לסדר, תבוא לקחת אותם ותסתלקו. אבא אמר, כן, מיד הוא הסכים. והגיע היום שאנחנו צריכים לעזור את הבית. והגיעה התחלת שנת הלימודים 1942. אחותי, אני ואבא נוסעים ברכבת לבזנסון. זיכרון עצוב מהנסיעה הזאת זה אבא בוכה. אם אני מבינה איזה טוב, זה עוד פעם פרידה. קודם הייתה פרידה מאמא, ועכשיו תהיה פרידה מהילדים, וזה לא דבר של מה בכך. ואנחנו מגיעים לבית הספר ליסי פסטר. אני משתתפת במפגש הזה בין המנהלת ואבא שלי, ובינתיים קראו לי למעלה בקומה השנייה, וביקשו ממני לבחור את המיטה, את שתי המיטות, ואני זוכרת שהתכופפתי אל המעקה, להסתכל מה קורה בקומה הראשונה, איפה שאבא נמצא, וקראתי לו אבא, והוא עשה לי מין שלום כזה, והוא נעלם והלך. בעצם זו פגישה האחרונה שהייתה לי עם אבא. לא נפרד ממנו כמו שצריך, כמו לא נפרד ממני כמו שצריך. הרבה שנים זה העיק לי על המצפון, שאמרתי, איך זה ייתכן שלא טרחתי לרדת את הקומה וללכת אליו לחבק אותו לפני שהוא הולך. באוקטובר 1942 קראו לי למנהלת. וכשנכנסתי, פגשתי את קפיטן בונגרטנר. ואז היא אמרה לי, צר לי לבשר לך שלקחו את אבא שלכם וגם את האחים. לא בכיתי. כנראה שהייתי בשוק טוטלי, כי אני זוכרת שכשחזרתי אל הכיתה, הרגשתי שאני כמו נמלה, משהו שכאילו הכל נופל עליי ודורס, דורס, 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 דורס. המשכתי את הלימודים כאילו לא קרה שום דבר. לא סיפרתי את זה לאף אחד. ומה שהדאיג אותי זה איך אני אספר את זה לאחותי. ואני לא יודעת כמה זמן לא סיפרתי לה. לקחו ימים. באחד הימים אני מקבלת מכתב מאחי שנמצא בפריז, ובמכתב הוא אומר שיוסף, האח הקטן, מתגעגע מאוד לאבא ואימא, והוא רוצה שוקולדים וממתקים. אני לא זוכרת אם אני הגבתי למכתב הזה, אבל מה שקרה, אני לוקחת את אחותי ביד, ואנחנו צועדות אל המקום הזה. המקום הזה, זה המטה הגרמני. אז תארו לעצמכם, אנחנו צועדות פה שתי ילדות, ובלי לחשוב, אני מסתכלת עכשיו, אני אומר, רבונו של עולם, איך עשינו את זה? הדלת הראשונה שפגשנו, ודפקנו בדלת, ואנחנו בפנים. מה שאנחנו ראינו כשנכנסנו, ראינו קצין גרמני יושב ליד שולחן, מאחוריו על הקיר תמונה ענקית של היטלר, זה אני זוכרת, טוב מאוד. והוא מסתכל עלינו והוא שואל, במה אפשר לעזור לכם? וזה הכל מתנהל בצרפתית. ואז אני אומרת לו, פשוט,
בצורה הכי פשוטה והכי ברורה, בלי לגמגם, לקחתם את אבא ואמא והאחים שלנו. אז השאלה שלו הראשונה, מי אתם? אז השאלה מי אתם, הייתי צריכה לפרט ולהגיד מי. אז אמרתי שם משפחה של אבא, שם משפחה של אמא, שמות הפרטים שלהם ושמות האחים. הוא הוציא את המסמכים והתחיל לחפש לפי ה-ABC, חיפש את ההורים שלנו, ובאמת מצא, כן, הוא אמר, זה נכון. טוב, הם פולנים. ואז הוא ממשיך, הוא מסתכל הלאה, והוא רואה את השמות של שני האחים, של שמואל ויוסף. הוא אומר, כאן זה טעות. לא היו צריכים לעצור אותם, כי הם נתינים צרפתים. ואז הקצין הגרמני שואל לו, אז מה את שואלת? מה את מבקשת? אני אומרת, אנחנו רוצים להיות ביחד, האחים. אז הוא מסתכל עליי, לא חושב הרבה, ואני זוכרת את זה, כאילו, זה לא בקשה מסובכת. וכשהסתובבנו וניגשנו לדלת, אני זוכרת שהוא קרא לי בחזרה ואמר, הכתובת שלכם איפה היא? נתתי לו, ליסי פסטור, זה הכל. והלכנו. מה שקרה אחר כך, כעבור חודשיים לפחות, בבית הספר, המנהלת קרא לי. וכשהגעתי למשרד שלה, ראיתי אותה מחזיקה ביד נייר, אפשר לומר, ומסתכלת עליי במבט לא חביב, ומעיפה לי סטירת לחי, או סטירות לחי, אני לא זוכרת. ונדמה לי שאני עוד מרגישה את זה, כי זה היה בעוצמתי עם כעס וכל מה שהיא הרגישה באותו רגע. כי אז היא אמרה לי, מה את עשית? מה היה כתוב במכתב שהגרמנים פנו אליה? הם כנראה אומרים בעקבות הביקור של אלו ואלו פה במשרד, אנחנו מבקשים לא לשחרר אותם כשתגיע חופשת חג המולד ושנה חדשה, להשאיר אותם במקום, כי אנחנו נבוא לקחת אותם שתצטרפנה לאחים שלהם. זהו. אז על זה היא אמרה שזה לא בא בחשבון. כי היא הבטיחה לאבא שהיא תשמור אלינו והיא לא תיתן להם לקחת אותנו. והיא אמרה, אבל אם ככה, אתם לא יכולים להישאר פה. ואתם צריכים לעזוב את המקום. ואני אמרתי לה שזה לא בא בחשבון. והיא דרשה, ממש, היא דרשה ממני שנקום ונלך מהמקום. ואני לא הסכמתי. אני לא רוצה עוד פירוד. אנחנו הילדים, אנחנו צריכים להיות ביחד. האח הזה בוכה שרוצה את אבא ואמא, שאני לא יכולה לספק לו, אפילו גם לא שוקולדים, אבל אנחנו יכולים להיות ביחד. זה כל הסיפור. והם לא באו. וזה הנס הגדול. הגענו פה לאפמי, שהוא בית ילדים יתומים פרוטסטנטים.
כשהביאו אותנו לפה, כשקפטן בומגרטנר הביא אותנו לפה, אני חושב שהתקופה ההיא זה היה משהו שאתה לא שואל הרבה שאלות בשביל להבין למה, כמה ואיך, אלא זה מה שאתה לעשות, זה עושים. היו מדריכות. לי הייתה מדריכה אחרת, ולאחותי הייתה מדריכה אחרת. אני יודעת שמדריכה שלה הייתה מאוד מאוד בלשון המעטה לא נעימה, כי היא לא פעם הורידה לאחותי כמה סטירות לחי חזקות. בי אף אחד לא נגע. יש מנהלת, והמנהלת לא סובלת אותי. למה? כי אני יהודיה, אני לא פרוטסטנטית. במה זה אמור, למשל? אם אנחנו יושבים ליד השולחן, הולכים לאכול ארוחה. אצל הפרוטסטנטים מקובל שמברכים ברכת המזון לפני האוכל. היא יושבת בקצה האחד של השולחן, ואני יושבת בקצה השני. ובצרפתית, היא לא קוראת לי פרנואר, היא אומרת מדמוזל, כי ככה מדברים, ככה בלשון מכובדת. פט לפריאר, תעשי את התפילה. ואני אומרת לה לפני כולם, אני לא עושה את התפילה. והיא חוזרת, מדמוזל, פט לפריאר, תעשי את התפילה. ואני אומרת, אני לא עושה את זה. אני חושבת שבכיתי פה, כי היו לי קצת רגעים לא נעימים. בעיקר אני זוכרת שבימי ראשון, שהיו באים הורים לבקר את הילדים שלהם, ואלינו לא הגיע אף אחד, זה כאב. קפיטן ריום, שאליה באנו בכל הזדמנות, היא חיכתה לנו. והייתה לוקחת אותנו לטמפל שלהם, איפה ששם התפללו, ושרו שירים. וכמובן, אז היו גם החופשות שנסענו ליותר מיום-יומיים, שנסענו באוטובוס לבדבל. הימים האחרונים של הכיבוש הגרמני פה בבזנסון, ראינו את הגרמנים עוזבים את המקום, וכעבור זמן קצר ביותר הגיעו החיילים האמריקאים. עכשיו, זה כאילו זה היה, פה היה הגרמני ופה היה כבר האמריקאי. נגמר הסיפור. זה כל כך עוצמתי היה, אין לך מושג. כשאני מסתכלת על כל הקהלים שנמצאים שם, ומתנשקים ומתחבקים, ובכלל, באמת שמחה גדולה מאוד. זה יותר ויותר העצים את המצב הקשה שלנו. באמת העצים. ואז אני אומרת לאלוהים, אני אומרת, God and you, we are in the region. אלוהים, לאן אני אלך? אין אבא, אין אמא, אין בית. עזבנו את בית הילדים, היינו אצל קפיטן ריום בבית. אז חשבתי, מה עושים? אז הולכים לבית הכנסת. אני לוקחת את אחותי, ואנחנו כל יום, אבל באמת כל יום, עוזבים את הבית של קפיטן ריום, חוצים את הגשר ובאים לבית הכנסת. בית הכנסת הרומה חיילים אמריקאים, יהודים. ואנחנו פתאום שתי ילדות באות לשם, אני בת 13 ואני בת 10, מסתכלים עלינו כמו על איזה פלא, כי הם מתחילים לדבר אלינו, עוד לא מבינים אף מילה. הם דוברי אנגלית, אנחנו דוברי צרפתית, אין תקשורת. ולי היה רק באמת, הייתה לי מטרה אחת בלבד. אין אבא,
אין אמא, צריך למצוא אותם. איפה נמצא אותם? בשוויץ. אז אנחנו צריכים להגיע לשוויץ, לבאזל. אני בהחלט חשבתי שההורים שלי בחיים. אחותי סימה, אחי שמואל ואני מגיעים לשוויץ בתקווה שההורים יצטרפו אלינו שם. אנחנו מגיעים אל הדוד שלנו, שהוא אח של אמא, ואנחנו בגלל תנאים שהם לא מתאימים למדיניות של השוויצרים, אנחנו עוזבים את הבית של הדוד, שלושתנו, ואנחנו עוברים לבית שהוא אקס-טריטוריאלי בשוויץ. זה אומר שכל מי שנמצא שם יעלה לארץ ישראל בזמן המתאים כשיהיו סרטיפיקטים מאנגלים. זו הייתה פנימיה דתית, טיפות סרוגות. המנהל הראשי, הטי פישר, הוא היה המדריך הראשי. אנחנו יושבים לאכול ליד השולחן, יש מכל טוב, ואני רואה זה דוחף תפור, זה דוחף בננה, זה דוחף בכיסים. מה זה? אני הולכת להטי ואני אומרת לו, תגיד לי, למה צריכים לקחת זה בגניבה? הוא אומר, את לא מבינה כלום, הם יוצאי שואה. אני פעם ראשונה שומעת את המילה שואה, לא יודעת מה זה. אז מהרגע הראשון התחילה השואה שלי. כי בגדול הבנתי שכולם באו ממחנות, וכל אלה יתומים, כל מי שראיתי. ואז התחלתי לראיין את כולם. ומה ששמעתי, לא עבר לילה שאני לא אצרח בלילות. לא עבר. אני עברתי את השואה אני לא יכול לתאר לכם. כי שמעתי סיפורים איומים. שם התחילה השואה שלי. ושם הייתי צריכה לחבר איכשהו את הגורל של ההורים שלי. ולאט לאט הוספתי לגורל של ההורים שלי את סבא שלי, את סבתא שלי, את האחים של אבא שלי, כל גטו ורשה, הכל. זה במסות זה בא, זה עד היום. מה שקורה לי במשך הזמן, משהו משתנה אצלי. יש לי יותר הבנה מה זה גלות, מה זה שואה ומי אנחנו. התחלנו ללמוד על ארץ ישראל. אני בת 15 כמעט. ופתאום, כמו רם, אני אומרת לעצמי, יש מקום אחד שהוא שלנו. זהו זה, אנחנו נוסעים לארץ ישראל. ובפסח 1946 עלינו לאונייה שמפוליון. ואחרי פסח הגענו לחופי חיפה באושר גדול. וישראל, היו לנו חיים נהדרים, נפלאים. באמת, למדנו והתחברנו, ולמדנו לרקוד הורה, ולמדנו שירי ארץ ישראל, ונסענו לטייל בארץ ישראל. נפלא הכל. אבל את הקדיש הראשון אני לא יכולה לשכוח. קדיש הראשון לזכר הורים, שכולם אומרים קדיש. זה היה כל כך קשה. זה היה כל כך עצמתי. זה היה כל כך אמיתי. עומדים פה ילדים, כולנו, בלי הורים. היה הרבה בכי. בכים. גם עכשיו.
בכייה. למדנו עברית, למדנו מתמטיקה, למדנו פיזיקה, למדנו כימיה, למדנו לרקוד, למדנו לטייל, למדנו לשיר. חיינו את החיים, זרמנו עם כל זה. אני מרגישה שאני חלק מתוך כל זה מה שנקרא עם. אני פה עשיתי, ראיתי, למדתי, עבדתי, גידלתי ילדים. הילדים הביאו נכדים, הנכדים הביאו עוד תינוקות, עוד ילדים. ברוך השם. ואני חושבת שהודות לילדות הטובה הזאת שקיבלתי, הווה אומר, אהבה, דאגה, חיבוק, שקיבלתי בבית, אני חושבת שזה אלה הם הכוחות, כוחות הנפש שנתנו לי להמשיך לחיות כמו שאני חיה. ואני אומרת את זה עד היום הזה. כי לפעמים אתה בקלי קלות יכול להרים ידיים ולא לשים אותם על הכתפיים ולהגיד, זהו זה, לא משחקים יותר. אז סך הכל אני חושבת שצריכה להודות להורים שלי, שנתנו לי, במעט הזמן הזה נתנו לי ערכים חשובים כדי להתמודד בחיים.